שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של רון רפאלוב. כאן רון לבד. אני עושה לכם סרטון הדרכה להוריד את המיינקראפט, ויאללה בואו נתחיל. אתם נכנסים לאתר שאני שמתי בדסקריפשן. אני אשים אותו בדסקריפשן ואת הקישור לאתר הזה, ותלחצו על הדאונלוד הזה, לוחצים אישור, ואז מחכים שזה יסיים להוריד, ואני אחזור אליכם. שלום, חזרתי וזה סיים להוריד. אתם לוחצים על זה, מחכים, אחר כך אתם לוחצים עדכן. פשוט לי כבר יש את זה, אז אני אעשה על חדש, או שאם אתם רוצים אני עכשיו יוריד אוקיי. טוב, אני לוחץ הכל כי אצלכם אם יש לכם את המים אז תמחקו ואז תורידו את זה, כי זה הגרסה החדשה. וזה, ואז אתם לוחצים עדכן. אם יש לכם הבא אתם לוחצים עדכן, אז זה מתקין, ואתם מחכים שזה יסיים להתקין. סליחה על הרעש. הנה, אז אם לעשות סיום, אז תיכנסו. אם אתם רוצים לעשות פתח, תפתחו, אני עושה פתח. הנה, אתם רואים פה למטה v0.12.1 אלפא בוילד 12, זה אוקיי, זאת הגרסה החדשה. ויש, נכון, אם אתם רוצים לעשות כאילו לראות את הגב שלכם, אתם עושים פה באמצע איפה tiered person view, אז לוחצים באמצע ואז רואים את הגב. עושים בסוף את המקדימה. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם. ופה יש לי סקין שהורדתי. אני עכשיו אראה לכם את התוכנה. לא יוריד אותה כי גם אין לי אותה, כי יש לי טלפון ישן מאוד, תופס לי. אז בואו אני אראה לכם. נכנסים לגוגל פליי, כותבים בחיפוש skins for Minecraft עם השלוש אנשים ומורידים. אם 5 מיליון כבר הורידו את זה, אז תסתכלו. כשאתם נכנסים, אז אתם נכנסים לסקינס, או נכנסים לתוכנה, אחר כך לוחצים על סקינס, ואז עושים על ואז יהיה לכם את כל הסקינים. אוקיי? ועכשיו אני אראה את כמו שאמרתי קודם. רגע, בואו נצא.
ניכנס למיינקראפט. סתם נפתח עולם. בגרסה החדשה יש סירות כאלה בכל מיני צבעים. יש רדסטון. יש מגנים מדיימונד וחרבות וכל זה. יש גם משהו חדש פה, גולדן אפל. יש גם ספר ועוד דברים חדשים. יש פה גם ספרי כישוף. יש גם שיקויים כפי שאתם רואים, ויש גם בקבוקון XP, ויש גשים של מפלצות ועוד מלא דברים חדשים. טוב, אני ממליץ לכם להוריד את זה. אז זהו. מה נעשה? טוב, אז יאללה ביי.